שלום, שמי גבי, אנחנו היום נעשה אנבוקסינג למחשב איימק, אנבוקסינג פתיחת קופסה. אנחנו עושים את זה בחסות האתר ווביסט, בשביל כל החבר'ה הצעירים שחולמים על זה. היום אתם תראו איך זה קורה לייב. מה שיש לנו פה זה איימק 27 אינץ', מעבד קוואד i7, 2.8 גיגה-הרץ, 8 גיגה זיכרון של רם, 2 טראבייט הארד דיסק, נקלדת בעכבר אלחוטיים, מג'יק מאוס כמובן. טוב, בואו נתחיל. אני פותח פה את הקופסה הראשית, אני רואה פה את הקופסה של המק. נוציא אותה בזהירות. כן, זו הקופסה, איימק. יכולים לראות פה. מקלדת והמג'יק מאוס, תכף נראה לכם אותם גם. תגידו איימק. מה שיש לנו פה זה כבל אחד, אתם יודעים, אין הרבה חבלים, וכבלים, וזה דיסק הדרכה והתקנה. טוב, בואו נגיע לחלק הרציני יותר. פה כפי שאתם רואים, יש לנו את המקלדת ויירלס, ספר הדרכה עם דיסק, המקלדת כפי שאתם רואים מאוד דקה. פה נכנס סוללה, אין את המספרים פה בצד, שמנו אותם פה במקום. והחבר שלי, תכירו, ג'ימי מג'יק מאוס. יש לכם פה כפתור הדלקה, וזה מה שזה. אפשר ללטף אותו, הוא יעשה לכם דברים יפים. טוב, בואו נפתח את המק עצמו. כן, כבר בחוץ, כפי שאתם רואים, אנחנו עכשיו עושים הכל בטק אחד, אז נסתער על הבלגן. שוב, אנחנו רוצים להודות לאתר ווביסט שעזר לנו להפיק את הוידאו הזה.
כפי שאנחנו יכולים לראות את החיבורים פה מאחורה, יש לנו 4 חיבורי USB, עוד חיבור Wi-Fi, חיבור למסך, חיבור לרשת, אודיו, אין ואודיו אאוט. פה יש לנו את החיבור רשת החשמל. אפשר לראות בינתיים השוואות בין מסך 27 ל-23 אינץ'. ניתן עוד כמה רגעים. כן, הוא בדיוק עולה. הגדרה ראשונית. כמה רגעים הוא מתחבר. טוב, כפי שאתם רואים, הנה בדיוק העכבר שלנו גם מתחבר. אני עכשיו מוצא את הרשת האלחוטית שלי. אוקיי. אני פה עשינו את ההגדרות ואנחנו נמשיך לתת לכם עוד וידאוים. פה אנחנו עוד פעם רוצים להודות לאתר וויביסט שהרשה לנו לעשות את הוידאו הזה. כמו שאתם רואים, זהו האיימק 27 אינץ', מעבד קוואד i7, 2.8 ג'יגה הרץ עם 8 ג'יגה זיכרון, 2 טראבייט הארד דיסק. באמת מפלצת לעובדים, לאנשים שרוצים לעבוד בגרפיקה וקצת להרגיש את החוויה האחרת. אנחנו נמשיך ונתראה בוידאוים הבאים. ביי.